אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סגרו את המוסד, יש להם שם בעיות תקציב. אתה בא לגור פה? זה רק לבינתיים. שמעתי שהוא חי כמו תרנגולת עם כל הראש והדם. אותם לפריק שוב של המושב. הסיפור שרץ פה זה שאמא שלך התחרפנה לגמרי. זה נכון. חשבתי שזה מה שהכי טוב לנו. לשנינו. כן, לשנינו. ארבעים מבול, ארבעים יום וארבעים לילה. שיסחף רבי עם כל תלמידיו, ידבור עם העוף והבהמה. מכל בשר מכל החי, שניים מכל, מכל בשר מכל החי.